עכשיו שהכרנו כמה פונקציות אחרות שניתן להשתמש בנגזרת, אנחנו יכולים להשתמש בהם עכשיו בעזרת כלל השרשרת והמכפלה. בואו נחשב כמה נגזרות כיפיות. נגזרות. זה הכל מסתכם בחשיפה לכמה שיותר תרגולים. רצוי שתחשבו כמה שיותר על נגזרות. למעשה, צורת הפתרון היא מאוד שיטתית. והחומר הוא יחסית קל למתמטיקה שלמדתם בעבר. אולי בהתחלה זה נראה קצת מופשט. נגיד ש-f של x שווה לסינוס של 3x בחמישית ועוד 2x. אז מה הנגזרת הראשונה של הפונקציה? ובכן, נשתמש בכלל השרשרת. נמצא את הנגזרת הפנימית, ומהי הנגזרת הפנימית? היא 5 כפול 3, שזה 15x ברביעית, ועוד 2. זה 2x, נכון? ועכשיו נמצא את הנגזרת של הפונקציה הארוכה יותר. בסרטון הקודם למדנו כשהנגזרת של סינוס היא קוסינוס. זה כפול קוסינוס של הביטוי פה. 3x בחמישית ועוד 2x. די פשוט, לא? בואו נסבך את זה קצת יותר. נניח, הקנו לי להחליף צבעים, שלא יהיה משעמם. נבחר בצבע כחול. יפה מאוד. נניח ש-y... אני אשתמש בסימון אחר כדי שתוכלו להתרגל למגוון סימונים שאפשר להשתמש. נגיד ש-y שווה... נחשוב על משהו טוב. e בחזקת x כפול קוסינוס x בחמישית. זה נראה די מפחיד. נראה אם ניתן לפרק את זה לפי כלל הכפל וכלל השרשרת. אנחנו רוצים לחשב את dy חלקי dx. אנחנו רוצים לחשב את dy חלקי dx. אנחנו רוצים לדעת את המהירות שבה y משתנה ביחס ל-x, או את הנגזרת. נמצא את הנגזרת של שני אגפים. בואו נשתמש בכלל הכפל. אנחנו נהיה חייבים להשתמש בכלל השרשרת וכלל הכפל. אז קודם כל נמצא את הנגזרת של הביטוי הראשון. בסרטון הקודם למדנו עובדה מדהימה, אחת המדהימות למעשה. שהנגזרת של e בחזקת x שווה למה? שווה ל-e בחזקת x. מדהים. e בחזקת x. שוב, לקחנו את הנגזרת וזה אותו הביטוי. מדהים. ומכפילים את זה כפול הביטוי השני, קוסינוס x בחמישית. ולזה אנחנו מחברים את הנגזרת של הביטוי השני. עכשיו זה יהיה טיפה יותר מעניין. זה קוסינוס של x בחמישית. זאת למעשה דרך אחרת, לכתוב קוסינוס של x בחזקת 5. זה כנראה יגרום לביטוי להיות ברור יותר. קוסינוס ומוליו כתוב חזקה 5, שזה למעשה קוסינוס בחמישית של x. עכשיו הנגזרת תהיה ברורה יותר. אנחנו יכולים להפעיל את כלל השרשרת, ושוב, אנחנו עובדים רק על הצד הימני. נמצא את הנגזרת הפנימית. מהי הנגזרת של קוסינוס x? אתם צודקים. אני לא באמת יודע, לא שמעתי אתכם, אני מניח שאתם צודקים. הנגזרת של קוסינוס x היא מינוס סינוס x, וזה מה שאתם צריכים לזכור, למרות שאתם צריכים להוכיח אותו לעצמכם. ניקח את הנגזרת הפנימית, מינוס סינוס x, הנגזרת של קוסינוס x היא מינוס סינוס x, עכשיו בנגזרת החיצונית אנחנו רק מבצעים את כלל השרשרת, וזה יוצא 5 כפול קוסינוס x ברביעית. לקחנו את הנגזרת של החלק הזה, ועכשיו צריך להכפיל את זה בחלק הראשון. כלומר, כפול e בחזקת x. מעניין. אתם יכולים לפשט את זה, אבל בטוח הבנתם את הרעיון. אני מכוון שלפשט את זה מפה, זה פשוט אלגברה. הבנתם את הרעיון, למעשה כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה אלגברה. האם זה מובן לכם? זה נראה די מסובך, אבל רק הפעלנו את כלל השרשרת והכפל. בואו נשב עוד. ננקה את הלוח. נחליף לצבע אדום. ניקח את הנגזרת של dy חלקי dx. בואו נראה איזשהו ביטוי גדול, נעשה משהו מקורי. נגיד את הלוג הטבעי של x חלקי 3x ועוד 10. תעשו עם זה. אז הלוג הטבעי של x חלקי 3x ו-10 ניתן להשתמש בחוק החילוק.
אם דאגתם לזכור אותו בעל פה, מה שכנראה לא עשיתם, כלל המכפלה. נכתוב את זה מחדש כמכפלה. זה אותו הדבר. ושוב, ניקח המחנה, לא נמשיך לכתוב את זה מחדש, אבל זה אותו הביטוי כמו הנגזרת של הלוג הטבעי של x כפול 3x ועוד 10 בחזקת מינוס 1. 3x ועוד 10 במחנה זה כמו 1 חלקי 3x ועוד 10, שזה בדיוק כמו 3x ועוד 10 בחזקת מינוס 1. ועכשיו אפשר להשתמש בכלל המכפלה, בכלל השרשרת, בשביל לפתור זאת. בואו נעשה את זה. ניקח את הנגזרת של האיבר הזה, הלוג הטבעי, של x. ולמדנו בסרטון הקודם שהנגזרת של הלוג הטבעי של x היא 1 חלקי x, שזה די מגניב. ונכפיל את זה באיבר השני, וזה כפול 3x ועוד 10 בחזקת מינוס 1. ואז אנחנו מחברים את הנגזרת של הביטוי השני, ונכפיל את זה באיבר הראשון. קודם כל, אנחנו נשתמש בכלל השרשרת. ניקח את הנגזרת הפנימית, הנגזרת הפנימית היא די קלה, הנגזרת 3x ועוד 10 היא פשוט 3. עכשיו ניקח את הנגזרת של כל הביטוי, זה מינוס 1, זה 3 כפול מינוס 1 כפול כל הביטוי בחזקת מינוס 2, 3x ועוד 10, וכמובן כל זה כפול הלוג הטבעי של x. אנחנו יכולים לפשט את זה, בואו נראה, זה 1 חלקי x, 3x ועוד 10 בחזקת מינוס 1, נוכל לכתוב את זה כך, 1 חלקי x כפול 3x ועוד 10, בואו נראה, ועוד 3 כפול מינוס 1, נוכל להגיד שזה 3 כפול לוג הטבעי של x חלקי 3x ועוד 10 בחזקת 2. וזה די ברוך הגענו מכאן לכאן. אנו רק כתבנו מחדש את המעריכים והכפלנו כמה מספרים. בואו נראה עוד אחד, כדי שנבין טוב יותר. כרגע יש לכם מספיק כלים בכדי לחשב לא מעט נגזרות. כנראה שאת רוב הנגזרות אתם תפגשו בחצי השני של השנה הראשונה של חדווה. נחליף לצבע ירוק, נגיד ש-y, בעצם השתמשנו מספיק ב-y, נגיד ש-p שווה ל... אני לא יודע. לסינוס x חלקי קוסינוס x. נחשב את dp חלקי dx, הקצב בו משתנה p ביחס ל-x. ושוב, זה אותו דבר כמו סינוס x כפול קוסינוס x בחזקת מינוס 1. אנחנו יכולים להשתמש בכלל המכפלה והשרשרת. הנגזרת של הביטוי הראשון, הנגזרת של סינוס x היא קוסינוס x, כפול הביטוי השני, כפול קוסינוס x בחזקת מינוס 1. ולזה אנחנו מחברים את הנגזרת של הביטוי השני, וכאן נשתמש בכלל השרשרת. ניקח את הנגזרת הפנימית, הנגזרת של קוסינוס x היא מינוס סינוס x, כפול הנגזרת החיצונית, וזה מינוס 1 כפול קוסינוס x בחזקת מינוס 2. ונכפיל את זה בביטוי הראשון, סינוס x. נפשט את זה, זה קוסינוס x חלקי קוסינוס x. אתם רואים איך זה מצטמצם? זה קוסינוס x חלקי קוסינוס x, וזה שווה ל-1. קוסינוס x חלקי קוסינוס x שווה ל-1, והמינוס סינוס פה מצטמצם עם המינוס סינוס הזה. נכון? יש לנו סינוס כפול סינוס חלקי קוסינוס בריבוע. זה שווה ל-1. נעשה את זריז כי כמעט נגמר הזמן, אבל אתם בטח מבינים את הרעיון, זה סינוס בריבוע חלקי קוסינוס בריבוע. למעשה שווה, למה שווה סינוס חלקי קוסינוס? 1 ועוד טנגנס x בריבוע. למדתם זהויות רגונומטריות, זה שווה ל-1 חלקי קוסינוס x בריבוע. וכמובן שמה שהרגע הוכחנו זה שהנגזרת של טנגנס x שווה לקוסינוס x בריבוע. טוב, התבלבלתם בבעיה האחרונה? תראה בסרטון הבא.